בסדר, אז תקחי את הדברים שלך וצילי מהבית. גם אני לא סובל אותך. ביי סבתא. הלו, שבים פה. זה תפוס. מעניין לי את התחת. אללה שלך אתה. למה אתה מפריץ על הזולן, יא זבל? תתחיל. לסרט, אני אקרא לסדרן, תיזהרו ממני. אתה הסדרן יא מאפן. הלו, ז'ינג'י. תביא קצת מהפוקפורן. מה לך הרבה חגיגית פה? תביא לי קצת. למה אתה כזה זבל? הנה. אפשר כבר לראות את הסרט בשקט? אתה יודע שהסוס הזה הוא יהודי? איך אתה יודע? הייתי בברית שלו, איך אני יודע? יאללה, הנה. התחיל. מה אתה רוצה? וילה בקיסריה, מה אני רוצה? אתה לא מכיר אותי. לא. מה רוצה? זה לי קטנות. לא יפה. אני יודע בו. אפשר כבר לראות את הסרט בשקט? תודה רבה. אתה יודע איך קוראים לסרט הזה? איך? הטוב, הרע והזבל. יאללה גם אתה. אני רואה את הסרט. אוי! מה צריך להיות? תגיד, אתה מטפל בעצמך? בוא'נה! אני נוגע בו. רואים את הסרט. ולכפף עוד כל פעם. לא יפה. אני נוגע בו. יאללה, בואו נראה את הסרט. יפה. זה הפרסומות. עכשיו עושה. הנה. מה יהיה? תגיד, אתה מקבל פיצויים מהמדינה? חבל, יש לך את כל הנתונים. אמא שלך יש לה את כל הנתונים. למה אתה כזה זבל? הנה, מגיע לך, תחנק, יא זבל. אתה רוצה מים? הנה, יש שם, לך תביא. זבל. אפשר כבר לראות את הסרט? תודה רבה, תודה. זה קסם. אני אהרוג אותך! הנה, אלחם! עזוב, הבן אדם דפוק, אני אקח את זה ב-VDV. תראה, עכשיו אפשר לראות את הסרט בשקט. אפשר קצת? סמל, מניה. וואלה, אני אקרא את האמא שלו.